אם תגידו לי קושי, אני לא אתעצבן, unless עשי שעושים את זה מתוך כעס או שנאה. אני לא אתעצבן, אבל תתרחק. או שאני קפקף. נגע, זה נוצר מתוך עבדות. It was cold, man. They killed people, but they would use the word kushi as an insult. והראפרים, הם אומרים kushi או נגע כל כך הרבה שהדור שלי חושבים שזה מגניב. They want to see me finish. Throw. Probably trashed in trash bags or something is sad, but dog, I still crash every beat in every lane. I'm in the zone, I got the heavy word in every Wayne. In every brain, I'm in the zone, they call me Big Wayne. And I ain't no Wayne, I'm Black Will Famo today. The dead I go will be the day the whole world knows. That's a U-turn. Forever music only, we taking over. Welcome to the Village of Peace. My name is Ben Blackwell. It's my brother Ellie. It's my brother Barack. Y'all in Dimona with us right now. שלום אמא, זאת אמא שלנו, האישה של המנהיג שלנו. התקופה שלי שגדלתי בדימונה, בבית ספר, זה היה תקופה שהתאהבתי במוזיקה. שמות כמו 50 Cent, Little Wayne, T.I., Tupac. מה שהפריע זה המילים, התוכן שלהם. הסמים, הכסף, הסקס, הם גרמו לזה להיראות ממש מושך. כשהגעתי לגיל 18, אכלתי סרט. משכתי אנרגיה שלילית, אבל אני חונכתי אחרת, אז המצפון שלי לא הפסיק לצעוק. אני לא יכול להיות מזויף. הפסקתי לקלל במוזיקה שלי. התחלתי לקרוא, אני שייך לעם, שלם. וכל בן אדם בתוך העם עובר משהו. המוזיקה זה תרופה לכאבים. יש ריח של שריפה. הלב שלא בועל. סליחה להפרעה. אנחנו אומנים עצמאים, נולדנו וגדלנו בארץ ואנחנו אחרי צבא, ואנחנו בעצם מייצרים מוזיקה שמכיל תוכן, מוזיקה שלא מזלזלת בנשים או מוריד מהכבוד של בני אדם, מוזיקה שלא מהלל כסף או סמים. הסתכלתי על אנשים כמו לורן היו, התוכן שלה זה אוכל לנפש. אנחנו מאמינים שמגיע לאותם אנשים מוזיקה שמבין את המאבק של הבן אדם. יש לנו 12 שירים בדיסק, 9 בעברית ו3 באנגלית, וזה עולה 20 שקל, אם מישהו מעוניין. תודה. ואם אף אחד לא מעוניין בלי קנות, אפשר לעזור לנו פשוט בצפייה, זה לא עולה כסף וזה גם עוזר לנו המון. בתוך לבך עוד תזדמנות. You don't look at you. You greet a woman, then you give a hug. When you greet a male, give a ruka. אצלנו מותר יותר מאישה אחת. כאילו, מותר לנו להתחתן עד 7 נשים. אם אנחנו מינימום 100 גברים בקהילה, ואם הגבר ייתן לכל אחד מהאנשים שלו 10 ילדים, לכל גבר יהיה 70 ילדים. היינו 100, עכשיו כמה אנחנו? 700 איש. ככה. אני כרגע התחתן עם הראשונה, ונראה מי עוד אלוהים ישלח אליי. לגדול בישראל כעברי זה היה אתגר. ישראלים לא הציקו לי, אבל הם חוצפנים. יש את הגזען, זה שקורא לך קושי. אחרי שהוא יודע מה זה קושי, ובכל זאת הוא בוחר להגיד קושי, יש את המושפע, בוא נגיד לוקאץ'. יש לו שיר שהוא אומר, אני קושי, יו, יו, אני קושי, יו, יו. מה הוא אומר בעצם? אני קושי, יו, יו. אני קושי יו יו, מיישבת הוויד, משחקת הפרו. אני קושי יו יו. אני לא קושי, אני עברי. אני לא רוצה להיות קושי, אני יודע מה זה קושי. אתה לא. לך לשיקגו לשכונה, אלה קושים, like, אורגינל. המטרה שלנו זה להיות האור לשאר העמים, כי כרגע כולם עבודים. מי השם? כולנו בסופו של דבר, למה? כי אנחנו כולנו יודעים מה המערכת עושה לנו. מהאוכל, מהצ'יפס, מהשוקולד. We here, we alive, and והתעוררנו. המנהיג שלנו, בנמי קרטר, החזון שהיה לו, is contagious. הם נתנו לנו את ההזדמנות לקרב אותם לגאולה מוחלטת. ברוך אתה יהוה מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. תודה רבה אבא בשביל המזון, והוויטמינים שאתה מכניס למזון. הדרכים של העברים, אלה יהיו החוקים הבאים. אנחנו טבעונים מלידה. יש לנו שבוע שלם שאי אפשר לאכול מלח. יש שבוע שלם שאי אפשר לאכול סוכר. בשבתות אנחנו צריכים לצום משקיעת השמש אישי עד מוצש. You can't take our hair. השיער שלנו זה האנטנות שלנו. האנטנות? האנטנות, ליהוה. זה לטובת העולם, זה לטובת החיות. אם כולם יהיו טבעונים, החיות יהיו שמחים. הדבורות יחזרו. אתה יודע כמה זמן ראיתי דבורה? There is hope for change. It's FAMO. And FAMO means forever music only. Like James Brown, for instance. It's everlasting, meaning our music gonna live even when my flesh is gone. Asher, my name is Asher. Come on, Asher, hit that thing. What you want? Anyhow, Asher chilling, so I'm killing it for my brother Asher.